אין סלט ירוק ללא בטטה. כמובן שאפשר לתוך זאת קוביות, להקפיץ, לבשל, לצרוב, מה שאתם רוצים. אבל הכי טעים, בדיוק, רצועות. אלא שיש תהליך מסוים שצריך להעביר את הרצועות על מנת שהן תהיינה קרנצ'יות. והתהליך הוא קרח. חובה שהמים יהיו פשוט קפואים ברמה שלנו יהיה קשה להכניס את היד פנימה. יוצא בבקשה החוצה. המים האלה חייבים להיות קפואים. ההפרש בין המים הקפואים לבין השמן הרותח ייתן לנו את הקרנצ'יות. איך מכניסים תוך השמן? נראה תכף. מה אנחנו צריכים לראות ברצועות האלה שהן תהיינה קרות? זה שהן לא תהיינה בצבע הזה, אלא הן תהיינה שקופות. זה המצב שהקור פגע, לכאורה, פגע במבנה של הבטטה. וזה ייתן לנו את הקרנצ'יות. אם אתם לא מסתדרים עם הקולפן שלכם ולא מקבלים רצועות כל כך יפות, זה בגלל ש... נצטרך קולפן שיניים. והקולפן הכי טוב בעולם, לא אספר לכם. ועכשיו אשקע את העלים בתוך המים. הדרך הכי טובה לצרוב זה בווק, או לתגן יותר נכון, זה בווק. אספגת שמן, בשום מקרה לא נייר סופג, אני אגיד את זה כל פעם. על רשת עם תחתית מלמטה, על מגש, כלומר, ושהשמן יטפטף, העודפי שמן יטפטפו מהרצועות, ואחר כך תנור 50 מעלות, תכניס זה לתנור, לא קורה כלום מעלים, רק השמן ימשיך לטפטף. נייבש את הבוק. נו, תן לבוק להתייבש ואז המלא שמן. נראה כמה. נגיע ששמן לכלוכים וכיוצא בזה, למרות שכרגע פתחתי אותו כהוגן, צחצחתי אותו. עדיין בחום, קיימת אפשרות שלכלוך נשתחרר. לא נורא, ברזל, בריא. ואני מוציא גזר שנוכל לעקוב אחרי החום של השמן. טוב, יש לי פה רשת, רשת על רשת, זה של דגים, על זה אני אניח את הרצועות של הבטטה כך שהכל יטפטף על התבנית. אני אוציא את הגזר כי אני רוצה שנוכל לראות את ההבדל בין בטטה לצ'יפס. בצ'יפס, כשאנחנו מכניסים את התפוח אדמה לשמן, לא קורה כלום. בניגוד לבטטה, שמתחילה מיד להשתולל, שמן עדיין לא מספיק רותח. ברגע שמפסיקה להשתולל, מפסיקה לבעבע, זה השלב שאנחנו פשוט מעיפים החוצה את הרצועה של הבטטה. אחרת היא משפירה, מאפירה, כל מה שהם רוצים, לא תהיה הספק. בתפוח אדמה, אנחנו שמים תפוח אדמה הוא רגוע, ולאט לאט מתפתחת הבוליות הרגועה בתפוח אדמה. גם את תפוח אדמה בצ'יפס אנחנו לא מעמיסים הרבה, ובטטה הרבה פחות. ממש צריך לשים כל פעם מעט, אחר
אחרת הם יתדבקו אחד לשני. אנחנו מפילים את החום של השמן ועל השלייה בקרח, בלי קרח, ולכן צריך להתגע אחרת. אולי הפרשי טמפרטורה, ועל הפרשי טמפרטורה יש גם נטייה לבוטים, וגם כמובן בגלל הדקות שלך לצורה. לא, לא מוכן. עדיקה. לא נחוץ בריסקי שלו עד שהבטה שלו מתקררת לחלוטין. שעדיין חמה נראה לנו שהיא מושי. נצטה לגמרי לגמרי להתקרר ולהתגלש. ‫הוצאתי את הגזר בניגוד לציצים ‫שאני כן מכיר אותו, ‫בעצם בעוליות הרבה של הגזר ‫מתעתעת, ‫ואי אפשר לזהות מתי ‫הרצועות של הבטטה ‫מפסיקות לבעביה. ‫תראו את הדיבוע, ‫את העוצמה שלו, ‫ולאט, לאט, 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 ‫מתחיל לפק. לראות כמה שהמסרוגה השיריון זה פשוט השלבים השונים של הכנסת הרצועות, לא חשבתי כולם בבת אחת, אבל יש עדיין כאלה שמבעבעות, אלה שלא מבעבעות החוצה. אבל זה שזה קריספי, מחזיקים את הקצה, אבל לא מתקופת.